דרור פוגל הוא ראש המועצה של רמת ישי, חבר מרכז הליכוד. בשנה שעברה כשהוא הגיע מהרבה הוא יצא ליצחק שמיר ומסר לו, לראש הממשלה, ומסר לו את ברכת הרבי. אבל כפי שאמרתי פעם אחת, לא, שיהיה רמה אמיתית ושיהיה ישי אמיתי. נכון, אבל צריך לתת ברכה עכשיו לממשלה שתחזיק מעמד נגד הלחצים האמריקאים וכל החמים ישאו ברכה. אבל לעשות בטביל צורך לרצות על ידי היהודים אשר בארץ הקודש. כשעושים מלאכה על ידי אחרים, אין זו מלאכה שלמה. ואשר יזבורך יצליח, כל אחד ואחת, וללכת שמחה ולאלכוי, ובשורות טובות. ברכה לכל בית רמת ישי. אמן. ברפואה שלמה. בשורות טובות, והצלחה רבה. תוך הצלחה.